יש איזה בחור חלבי, גדל, אמריקאי, הוא נולד בארצות הברית, בניו יורק. לפני בערך בין 10 ל-13 שנה, משהו כזה, המעשה הזה, מתקשר אליי איזה בחור פרסי ממשפחה עשירה בלונג איילנד, אומר לי, הלילה יש לרנינג פרוגרם, תוכנית לימודים, בבית כנסת מפואר, בגרייטנק, מקום של עשירים, כמו בברלי עכשיו. אומר לי, אתה יכול בבקשה לבוא ללמד קבוצה בשולחן, כאילו. אמרתי לו, תשמע, אני אין לי זמן לקבוצה של 2-3 אנשים, אני הולך נותן דרשות במקומות גדולים, מה אני עכשיו אבוא? יש כבר שחסר רבנים שילמדו אותם חומש, גמרא, א' ב' שהם צריכים ללמוד, זה ילדים חילונים. איזה עשיר אחד קונה להם על האש, כל מיני אוכל וזה ממסעדה, קייטרינג, הם באים, נפגשים כל החבר'ה, יושבים שעתיים לומדים פעם בשבוע. רוצים להכניס אותם ליהדות, כולם גדלו שם, התחנכו כמו גויים. כולם ילדים עשירים כקורח, כולם ממכוניות יוקרה, מלאים בכסף, כרטיסי אשראי של ההורים, גרים באחוזות. מה להם ולתורה? איך אתה מציל אותם? אתה מתחיל לעורר את הנשמה שלהם שהיא מתה 20 שנה. לא טעמה מה זה תורה, מה זה... פתאום חלק מהם מתעוררים, חזרו בתשובה, ברוך השם מאות משם. אומר לי, לא, אני מתחנן אליך, תבוא, יש בחור, חבר שלי, אומר לי הפרסי הזה, זה בחור חלבי, אבא שלו, אחד שהוא מהנדלן וזה, והוא גדל גם כן פה, ותראה אותו, אתה תראה אותו, אני חושב זו הזדמנות היחידה שהיום יש להציל אותו. הוא לא יבוא עוד פעם לשיעור וזה, הוא לא, אין לו כלום עם דת. שמעתי ככה, אמרתי לו, בסדר, אני אבוא. באתי לשם, אני בא, רואה בחור יפה תואר, שער ככה, ממש נחמד כזה. וכמו בגמרא, שבא אחד יפה תואר למים, ראה את עצמו, וזה אמר, גזר על עצמו להיות נזיר, כן. בקיצור, אז אני רואה את הבחור הזה, קולט ישר איך הוא גדל, ילד שמנת וזה. אבל מה, נשמה כזאת לא זוכים להכיר כל יום. אני מתחיל, עכשיו אני מדבר איתו, אני והוא עם חומש. חומש באמריקה, צד אחד עברית, צד אחד אנגלית. אני והוא יושבים, והחבר הפרסי שלו יושב לידו, ואני חושב אולי היה עוד מישהו, לא יודע, ככה בשולחן. ויש מלא שולחנות, אתם יודעים, זה לרנינג פרוגרם. אני מתחיל לדבר איתו, אתה מאמין בבורא עולם, אתה מבין שיש לעולם, אני מתחיל, שלב ראשון. אתה יודע שהתורה ניתנה בהר סיני, ולעיני מיליוני, הוא לא יודע כלום. הוא לא היה אף פעם בבית ספר יהודי. הוא אומר לי, really? וככה, תמים כזה וזה. הגענו לשבת. התחלתי לקרוא לו מה כתוב על מחלל שבת בתורה. עכשיו, אני יודע, יש לי 40 דקות איתו. זהו. עוד מעט יגישו את הארוחה וזה. זהו עכשיו, או ייתכן שכבר לא תהיה עוד הזדמנות אחרת. אני חייב לזעזע אותו. מה, אני עכשיו אתחיל להגיד לו, השם אוהב את כולם, don't worry, בלבולי מוח, כלום לא יצא מזה. חייבים, איך אומרים, להביל את החולה. אחרי שהחולה ייבהל, הוא ילך לטפל בעצמו. מבינים את הפסיכולוגיה פה? אז אמרתי לו, בוא תראה מה כתוב על מי שמחלל שבת. זה האות עם בורא עולם, זה כפיות טובה, זה מורד בהשם. התחלתי לקרוא לו, ואני מתרגם לו את זה לאנגלית. פתאום פרץ בכזה בכי, התחיל לפקוד, נופל לו דמעות על החומש, ככה. ואומר לי, ככה, איזה רשע אני. אבא שלו ישראלי, חלבי, שהלך לאמריקה ועשה חייל, ואמא שלו אשכנזיה. אומר לי, איזה רשע אני. אני לא ידעתי שאני כזה רשע. אני לא מאמין. ככה בורא עולם אומר לעשות לי וזה. אמרתי לו, תירגע, אני, עכשיו הייתי צריך להיות ההפוך. אמרתי לו, לא, תירגע, אתה לא רשע, אתה לא ידעת, עכשיו ברוך השם, השם אוהב אותך, הוא הביא אותך, שיראו לך מה באמת החיים וזה. מיד, מיד, במקום, חזר בתשובה מלאה, לא קצת. אמרתי לו, איך תסתפר, תוריד את כל השערות, למה? קודם כל להציל אותו מהבחורות. ילד יפה תואר, מכונית של איזה 100,000 דולר, ספורט, חי בארמון של 5 מיליון דולר עם בריכה. לא צריך לספר לכם איזה ניסיונות יש לו. מיד תסתפר. אחרי זה התחיל לבוא לשיעורים. באמת כל שבוע הוא משתפר ומשתפר ומשתפר. נהיה ברוך השם חרדי. עכשיו הוא בא אליי לשבתות עם החבר'ה שלו. יום אחד הוא אומר לי,
אני גר במונסי, זה המעוז של החרדים באמריקה. הוא אומר לי, אתה יודע שסבא שלי מצד האמא הוא חסיד וישניץ? אמרתי לו, מה? אומר, כן, אמא שלי אשכנזיה הייתה חסידה, ירדה מהדרך, נהייתה חילונית. סבא שלי גר פה בוישניץ. אמרתי לו, נו, אז למה לא שלא תלך להראות את עצמך לסבא שלך? הוא אומר, הוא לא ראה אותי מהברית. הוא לא בקשר עם אמא שלי. אמא שלי פרקה עול. אמרתי לו, אל תדאג, אין דבר שמשמח סבא יותר מהבן שלו שגדל כמו גוי, שיבוא לו עכשיו במוצאי שבת, ידפוק לו בדלת עם כיפה וחליפה ועניבה, ויגיד לו, סבא, זה אני. סבא, זה אני. אמר לי, אבל איך אני אמצא את הבית שלו? אמרתי, את השם שלו אתה יודע? אומר, בטח. אמרתי לו, אל תדאג, החסידים, אין דבר שהם לא יודעים אחד על השני. תבוא לחסיד, אני רוצה דוח. איך אומרים בארץ? 144? איך המודיעין, איך קוראים לזה? 144. תן לי דוח, משפחת זה וזה. יש להם שבעה ילדים, זה נשוי, זה נשוי, זה חי פה, זה... הכל יודעים. לך תגיד בוישניץ, איפה גר פלוני, פלוני אלמוני? תוך שנייה אגידו לך איפה הוא. באמת הוא הלך, נסע, היה מוצא שבת, לא שמעתי ממנו. יום איזה שני, שלישי, דופקים לי בדלת, שעה חמש, בערך שש בצהריים, אחרי צהריים. אני פותח את הדלת, אני רואה חסיד זקן וחסיד צעיר. בכלל שקורה כזה דבר, באים לאסוף צדקה, אתם יודעים, דופקים בדלתות, אוספים כסף. אמרתי, רגע, אני אביא צדקה. לא נתנו לי לדבר, תפס לי את היד הזקן. התחיל נשק לי את היד, מברך אותי ביידיש, אני לא מבין שני מילים ביידיש. הבנתי שזה לא צדקה. כולו רועד ומאושר, והצעיר אומר לי, זה הסבא של הבחור שעכשיו ראה את הנכד שלו ככה, חזר בתשובה, התחיל לחקור אותו, איך, מה, מו, סיפר לו עליי. חסיד שאל קצת בעיר, הביא אותו על הבית שלי. בקיצור, למה נזכרתי בו עכשיו? שאמרתי לכם, הכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה מידה כנגד מידה. חלפו להם כמה שנים, הציעו לבחור הזה שידוך, איזה בחורה גם כן ממוצא סורי. ברוך השם עשה חתונה חרדית, מופרד, גברים לחוד, נשים לחוד, מחיצה. הלכתי אפילו להגיד לו מזל טוב, טוב. הבן אדם נשוי 5 שנים, אין לו ילדים. מה לא ניסו? רבנים, אנשים, טיפולים, שום דבר לא עובד. 5 שנים, מדי פעם הוא שומר איתי על קשר. השלומך, המעניינים, אין עדיין ישועה. בסוף אמרתי לו, בספטמבר שעבר, אמרתי לו, בעצם זה היה לפני ספטמבר, אני חושב אולי יוני, יולי, טוב, לא משנה. אמרתי לו, תשמע, אני יש לי עצה בשבילך. כיוון שאצל הקדוש ברוך הוא הכל זה מידה כנגד מידה, אני עכשיו אתן לך עצה ובעזרת השם זה יעזור שיהיה לך ילדים. אומר לי, מה? אמרתי לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה ילדים יהודים בעולם והם מפוזרים, אבודים, בכל העולם. חילונים, אין להם מושג, לא קשורים אליו, מורדים בו כל יום, לא מכירים טובה על כלום, לא מברכים, אוכלים מה שבא ליד, נישואי תערובת, מחללי שבת, מה לא? והקדוש ברוך הוא בוכה על זה יום יום. זה צער השכינה. אוי אוי לבנים שגלו משולחן אביהם, כתוב. אז הקדוש ברוך הוא בצער גדול ש80% מעם ישראל ירד מהדרך ונהיה כמו גויים. אמרתי לו, תשמע טוב, כל דבר שהשם עושה זה מידה כנגד מידה. השם יש לו 80% מעם שלו ילדים עובדים. תתחיל לעשות הוראת קבע אצלי באתר, אנחנו מחלקים הרבה דיסקים לאנשים חינם כל הזמן, ו-USB וספרים, תתרום מה שאתה יכול, לא משנה הסכום. העיקר תתרום כל חודש משהו שאתה יכול, לזיכוי הרבים, ותכוון שאתה מחזיר לקדוש ברוך הוא את הבנים האבודים שלו. ובתמורה, השם יצטרך לעשות לך מידה כנגד מידה עם הילדים שלך. וכיוון שאתה אין לך ילדים, אז הקדוש ברוך הוא יהיה חייב לתת לך ילדים, כי כל מה שהשם עושה זה מידה כנגד מידה. ואמרתי לו, אני אתן לך ראיה. הקדוש ברוך הוא התעקש לקחת את בני ישראל ביציאת מצרים דרך ים סוף. זה לא הגיוני. למה ללכת לצד ימין קילומטרים רבים כדי לעבור בים שיש לך יבשה?
ממצרים לארץ, 3-4 ימים ימי הליכה, ואין שום מים. ראיתם פעם את הגבול עם מצרים? תלך, אתה בא ממצרים, הולך, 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 הנה הגבול, חוצה את הגבול, ממשיך ללכת, אתה בישראל. מה צריך ללכת דרך הים? זה לא בכיוון. מה עכשיו? תאר לך עכשיו אחד, הוא רוצה ללכת, דוגמה, לירדן, והוא נמצא בכלל באזור שאפשר לעבור במעבר טאבה, אין מים. אז הוא עכשיו נוסע 10 קילומטרים איפה שנער הירדן, ועכשיו רוצה לחצות את נער הירדן בסירת אבובים. אומרים לו, שוטה שכמוך, יכלת ללכת בדרך, לחצות את הגשר, ואתה בפנים, גשר אלנבי שם. מה באת עכשיו 10 קילומטרים למים בשביל לעבור לירדן על סירה? מישהו עושה כזה דבר? מי? הוא צריך ליישר להם את המים, ושלא יטבעו בבוץ. למה? כי הדרך היחידה להעניש את המצרים ולהמית אותם זה במים. אפשר להרוג אותם בברק, אפשר להרוג אותם בהתקף לב, אפשר להרוג אותם בסופת חול שהיא תיכנס ותחנוק אותם. חסר דרכים? אבל זה חייב להיות מידה כנגד מידה. אתם זרקתם תינוקות יהודים למים, אני אזרוק אתכם למים. ואיפה יש מים? ים סוף. אין מה לעשות. חייבים ללכת דרך שם. מה צריך? תקח אותנו מפה, קיצור. מה עכשיו אתה לוקח אותי מה? אתה לא מבין. העונשים שאני נותן לבני האדם הם אך ורק מידה כנגד מידה. אין שום מקרה. ממון זה על ממון. נפשות על נפשות. כל העונשים, הכל מידה כנגד מידה. בקיצור, אני אומר לו, תעשה ככה. אומר לי, אתה מאמין שזה יעזור? אני אומר לו, כן. מידה כנגד מידה. טוב, שכחתי מזה. עברו 3 חודשים. אתם יודעים, שאישה נכנסת לרעיון, לא אומרים בשלושה חודשים הראשונים. שהתינוס תתפוס. גם זה פחד מעין הרע. ימי שלישי אני מדבר בברוקלין, מתחיל 8 עד לפעמים 12 בלילה דרשות. 11 ומשהו, הוא נכנס בדלת. ישר הבנתי, יש פה משהו. הוא לא אם הוא בא לדרשה, הוא יבוא מההתחלה. הוא בא בסוף הדרשה, הוא יודע כבר אני אמור לסיים בזמן הזה. הוא נכנס. מה נשמע? באתי לבשר לך בשורה טובה. בדיוק, 3 חודשים. 3 תשלומים הוא שלח, הוראת קבע. 1, $100 הוא בחר לבחור, לתרום. 100, 200, $300, אומר לי אשתי בהיריון. מה? אמרתי לו כמה? אומר לי עכשיו 3 חודשים. עשינו חשבון, התרומה הראשונה שהוא נתן, באותו יום, או למחרת, לא יותר. באותו יום או ביום המחרת היא נפקדה. אחרי 5 שנים של כל הניסיונות. לא קיבלתם צמרמורת. אני עכשיו כבר סיפרתי זה פעם רביעית וקיבלתי צמרמורת. אמרתי לו, מה אמרתי לך? הכל מידה כנגד מידה. ועכשיו הגעתי לארץ, אתמול היא ילדה בן. כאילו, אני מצטער, אני לא אהיה בברית. ילדה בן, ברוך השם, בריא ושעה, איזה עושר, תשמעו אותה, מי שרוצה ישמע, יבוא אחרי שמעת בוואטסאפ שלי את ההודעה שלו, איך הוא משבח את השם. וזה היה ילד אבוד. אמרת, היום, כשאני החזרתי לו בתשואה בן 20, היום לדעתי הוא בן 31, 2. אמרתי לו, אתה הבעל תשובה הכי קל שהיה לי בחיים. 40 דקות של שיחה, ונהיית חרדי לגמרי. בלי הקושיות, בלי תחייך, בלי כל הבלבולי מוח של הכופרים.